שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות נטילת ידיים בנגיעה במקומות המכוסים. שאלה שקשורה דווקא לתקופת הקורונה. יש אנשים כל הזמן מסכה על פניהם. האדם, המסכה על פניו, על פיו, על אפו, והוא היה מגרד לו בפנים, הכניס את האצבע שלו וגירד. ובחום, כל החלק התחתון של הפנים, שהמסכה שם מלא בזיעה. האם צריך ליטול ידיו או לא? שהרי אדם נוגע בשיער ראשו איפה שהזיעה, או במקומות גופו המכוסים, הוא צריך ליטול ידיים. האם גם פה אותו דבר? זה מכוסה. הוא מכסה עם מסכה. הלכה למעשה, לא צריך. סיבה אחת, שולחן ערוך כותב, כל זיעה היא סממוות, רעל, חוץ מזיעת הפנים. נתנו סימן לדבר, בזיעת הפך תאכל לחם. זיעת הפנים ברכה, מזה האדם בזיעה הזאת מביא לחם לבית. אז בפנים אין בעיה. בנוסף, מלמולי זיעה, מה זה מלמולי זיעה? זיעה שיש להם כבר חתיכות כאלו קטנות. ממש אתה מרגיש גושים כאלו, זו זיעה שמחייבת נטילת ידיים במקום שנגע בזיעה. אבל זיעה בפנים אין את המצב הזה, ופעמים רבות גם שהרבה פעמים אדם מרים את המסכה, מוריד אותה, מצים, מחזיר, אז זה גם לא נקרא מקומות המכוסים. גם לא מלמולי זיעה, גם זיעה פנים, בצירוף כל הנימוקים האלו, גם אם פיו, אפו, נראה שיש בהם הרבה זיעה, נגע באצבעותיו, או בכף ידו, לא משנה, ויש בהם זיעה, לא חייב ליטול ידיים. למה? מהסיבות שאמרנו, זה גם הפנים, אין פה מלמול לזיעה, וגם המקום הזה מגולה מכוסה. כמו שאדם בקיץ, הפנים שלו, בחום מלא זיעה, אבל הם מגולים, לא מכוסים. נגע בפנים, לא צריך ליטול ידיים. זיעת הפנים זה דין אחר, גם בזה אותו דבר. תודה רבה.